באתר מדרג מדורגות מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני ארבל, מסדרת בתים, והיום אני אתן לכם טיפים חשובים לפני מעבר דירה. מה הדבר שהכי חשוב לעשות לפני האריזה? למיין את החפצים. אין מצב שעוברים דירה ולא בודקים מה אורזים לפני האריזה. זה פשוט יקל עליכם, זה יעשה לכם חיים הרבה יותר קלים, ואתם תעברו עם תחושה הרבה יותר קלילה ונקייה לבית הבא שלכם. את המיון של החפצים רצוי להתחיל לפחות חודש לפני, כדי שתוכלו לעשות את הדברים האלה בצורה רגועה ונעימה, ולהפריד את זה לגמרי מתהליך האריזה. כדי לארוז בצורה שתקל עליכם ותעשה לכם את המעבר לפשוט יותר, כדאי לכם לעשות את הדברים הבאים. קודם כל, לזרוק ולהוציא את כל הדברים שהם פגי תוקף, בין אם זה בתרופות, מזון או מוצרי קוסמטיקה. הדבר השני זה למיין את כל הניירת. עדיף לכם לעשות את זה לפני המעבר, כי אחרי שהדברים האלה יהיו סגורים בארגזים, לא באמת יהיה לכם כוח למיין אותם. אז תגיעו כבר מוכנים עם קלסרים מסודרים למעבר הקרוב, ויהיה לכם הרבה יותר קל וטוב. בזמן האריזה כדאי לכם לחלק את החדרים השונים לפי צבעים. אתם יכולים לשים מדבקה על הארגז עצמו, ואז כל צבע מסמל חדר אחר. כמובן שרצוי שההתאמה תהיה לחדרים שנמצאים בבית החדש. באריזה עצמה כדאי לכם מאוד מאוד להיות ברורים בחלוקה שלכם לקטגוריות, וכמה שיותר לרשום בפירוט על הארגז מה נמצא בתוכו. ככה אם תצטרכו איזשהו משהו בדחיפות, תוכלו ישר וקלות לגשת לארגז הנכון ולשלוף את מה שאתם צריכים. מבחינת בגדים, הכי נוח לארוז אותם בתוך ארגז, כי זה פשוט מאפשר לכם לשמור על הקיפול שלכם. אתם יכולים להיעזר באיזשהם סקיות או איזשהו קרטון כדי ליצור חציצה בין הערימות, וככה ממש לשלוף את זה מתוך הערימה ישירות אל הארון. מבחינת כלי זכוכית, מה שכדאי לכם לעשות זה לארוז אותם עם נייר אריזה. עדיף אותו ולא נייר עיתון, כי הוא גם משאיר צבע על הידיים וגם יכול להשאיר לכם קצת לכלוך על הכלים עצמם. מה שאתם יכולים לעשות זה לקחת ארגז, לשים בתוכו כל מיני דברים שירבדו אותו, כמו מגבות, מצעים, ואז להכניס אליו את הכלים השבירים. רצוי כשאתם סוגרים את הארגז, לשים עליו הרבה מדבקות של שביר, כדי שהמובילים באמת ייזהרו יותר עם הארגזים האלה. מוצרי חשמל קטנים, גם אותם רצוי לשים בתוך ארגז שהוא מרופד, וכמובן לשים על הארגז עצמו את הכיתוב של שביר, כדי שהם יישמרו בביטחון לאורך ההובלה. איך למיין חפצים סנטימנטליים? מעבר דירה הוא זמן מצוין לסגירת מעגל. אתם יכולים לנצל את ההזדמנות הזאת ודווקא עכשיו להרגיש הרבה יותר מוכנים, לשחרר כל מיני חפצים, מכתבים, מזכרות, שעד עכשיו היה לכם קשה לשחרר. תשתדלו לעבור שוב עם כמה שפחות. אם זה דברים שבאמת חשוב לכם לשמור, תשימו אותם בתוך ארגז מסוים, עליו תכתבו שהם חפצים סנטימנטליים, ואחרי זה בבית הבא תוכלו לאחסן אותם באיזשהו מקום שהוא פחות נגיש. באתר מדרג מדורגות מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.